טוב. בסדר, רגע, אני שתי כוס מים, ואחר כך. אחר כך תתחיל. אין מזרזים אלא למזורזים. כבר. נכון. איפה זה כתוב? איפה כתוב אין מזרזים אלא למזורזים? סוף מכות. נכון. וזה הפעם היחידה בשס, אין יותר. אבל יש את זה גם בספרי. אה? אבל, מי הבן שלי? בסדר, אז יש לו כיבוד הורים גם. טוב. או, השם ישמור אותך, זכית. בוא תשב פה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב. בינועם אדוני אלוהינו, עלינו מעשה ידינו כהנה, עלינו מעשה ידינו כהננו. גל העיניי והביטה, נפלאות מתורתך. יהי רצון שהשיעור יהיה להצלחת ולהקמת שכינתא מעפרא, ולעילוי שכינת עוזנו, ולהצלחת אהוב ליבנו רבי אפרים, ואחיו היקר רבי אברהם, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם נחת בשמחה ואריכות ימים, על כל מה שהם עושים פה, להגדיל תורה ולהדירה. הקדוש ברוך הוא ייתן להם לראות צאצאים וצאצאי צאצאים לעבודתו יתברך בבריאות ושמחה. מה? רפואת יניב דניאלי בן ליליאן. וכן להצלחת ידידנו יהודה בן סיסינה. שקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה שלמה. טוב. נתחיל בסייעתא דשמיא. תודה. רבותיי, היום בסייעתא דשמיא אנחנו רוצים להתעסק קצת בעניין של ההפטרה. ההפטרה של השבת קודש הקרובה. הפטרת נחמו. ועל שם זה נקראת שבת קודש הזו הקרובה בפי כל עם ישראל, שבת נחמו. יש לנו כמה שבתות מיוחדות בשנה שאנחנו קוראים להם על שם ההפטרה. כמו שבת חזון, שבוע שעבר חזון ישעיהו בן אמוץ. כמו שבת תשובה, קוראים אותה על שם ההפטרה, שובה ישראל עד השם אלוהיך כי חשלת בעווניך, וכבר היה לנו הקדמה לקרוא אותה בתשעה באב במנחה בצהריים. כך יש לנו גם כן הפטרת שבת הגדול, גם אנחנו קוראים לה שבת הגדול כמו שכותבים הראשונים, והובא שם בסימן תבלמד על שם ההפטרה בספר מלאכי. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא. על שם שמוזכר שמה הגדול, נקראת שבת הגדול. לא כל שבת אנחנו קוראים לה שבת על שם ההפטרה. הדבר המעניין הוא שמלבד שבת שנקראת על שם ההפטרה, כמו שבת נחמו ושבת תשובה ושבת הגדול, מלבד הטעמים הנוספים שיש שם, יש לנו גם עוד טעם פנימי, אבל יש גם שבתות שנקראו על שם הפרשה. למשל, השבת הראשונה שאחר שמחת תורה היא לעולם תיקרא בפי כל שבת בראשית. לא ראינו ששבת אחר כך נקראת שבת נוח או שבת לך לך או שבת וירא או שבת... אף על פי שבאמת כל שבת יש לה שייכות לפרשה ולהפטרה. אז אנחנו כעת בשיעור לא נתעסק על שבת בראשית, גם לא על שבת הגדול, גם לא על שבת תשובה, אלא נשתדל להתעסק בעניין של שבת נחמו, ונשתדל לבאר את ההפטרה, כמה ההפטרה הזו בעצם זורקת פשוט חיסון לתוך הנשמה שלנו אחרי הימים הנוראיים שאנחנו עברנו, תלתה דפורענותה, הפטרנו שתי הפטרות בספר ירמיהו, ששם קיבלנו תוכחה על הראש. אחר כך בא ישעיהו, נותן לנו גם תוכחה, אבל עדיין רובו דישעיה הוא ספר של נחמה. כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות, בדף נ"ז עמוד ב' למעלה, הרואה ישעיהו בחלום יצפה לנחמה. ישעיהו המהות שלו זה מלשון ישועה. איך רשי כותב, רשי אומר במסכת בבא קמא בדף פ' שפדיון הבן קוראים לו ישוע הבן. ישועה זה מלשון פורקן. הוא מצמיח ישועה. ישועה זה עניין של גאולה. ולכן כשאנחנו קוראים בתלתא דפורענותא, ההפטרה השלישית קוראים אותה בספר ישעיהו. רוב
בני ספרד קוראים וגם בני אשכנז קוראים בחזון ישעיהו בן אמוץ, אבל חלקם מבני ספרד הם קוראים דווקא במסע גחיזיון, ויש מאחינו התימנים גם שאפילו בכלל לא קוראים לא בספר ישעיהו בכלל בשבת חזון, אלא קוראים בכלל במגילת איכה, אבל זה הסברנו כבר שבוע שעבר בשיעור על ההפטרה של שבת חזון. ההפטרה שלנו שבת נחמו, צריך לדעת שכל השבע ההפטרות עכשיו, שהם שבעה דנחמתה, הם מקורם נמצאים בפסיקתא. וכך תוספות הביאו במסכת מגילה בדף למד א' עמוד ב', כך פסק רבנו הרמב״ם בהלכות תפילה בפרק י' ג', וכך כתב מרן בשולחן ערוך בסימן תכ"ח סעיף ח', שלעולם אחר שבעה, אחרי תלתא דפורענותא, לעולם נפטיר שבעה דנחמתה. ישנם כמה דברים מאוד מעניינים בהפטרות האלה, כי בדרך כלל שאנחנו מפטירים הפטרה, איזה הפטרה שתרצו ואיזה הפטרה שתיקחו, השם מזכה אותי, יש לי חיבור מיוחד במינו. אני אומר לכם, עם כל הספרים שקמו, בטוחני שעדיין לא קם כזה ספר. השם מזכה אותי להוציא אותו בקרוב ברצון. ספר מיוחד על כל ההפטרות, ששם נתתי דגש למצוא את הקשר בין הפרשה לבין ההפטרה. שם אני הבאתי בכל הפטרה את כל פירושי הזוהר הקדוש על הפסוקים של ההפטרה, ועוד כל מיני דברים, כמובן כל מיני דברים שקדוש ברוך הוא נתן לנו לחדש בסעתא דשמיא. אז שם, בדרך כלל, שאתה קורא כל פרשה, הרי יש לה שייכות להפטרה. לא סתם באו חכמים ותקנו לנו לקרוא בספרי הנביאים שהם שייכים להפטרה. ההפטרה הזו היא שייכת בעצם להזכיר את העניין של הפרשה, כי עם ישראל שיצאו בגלות הייתה תקופה שלא הסכימו להם לקרוא בספר התורה. אז אמרו חכמים, איך הם יזכרו את הפרשה ואת העניין? על ידי עניין מסוים, לפעמים עניין אחד, לפעמים ישנם הפטרות שכל הפרשה, כל הנושאים, גם חמש או שש נושאים, שישה נושא יש בתוך הפרשה, כולם מרמוזים בתוך ההפטרה. לפעמים בנגלה, רואים את זה גלוי, כל מי שקורא רק צריך לשים לב, לפעמים אתה צריך למצוא את זה, איך אומרים, מתחת לפסוקים, אבל בכל הפטרה תמיד אתה תמצא קשר לפרשה. גם בתוך שבעה דנחמתה, גם שם יש קשר, אבל הקשר הוא לא בולט, כמו בכל ההפטרות שאנחנו קוראים. זה דבר מאוד מעניין, שחכמים באו, הרי לא חסר מקומות שהיו יכולים חכמים לבוא ולהביא לנו מדברי הנביאים, דברים ששייכים לעשרת הדיברות בפרשת ואתחנן, או למצוות ברכת המזון שבפרשת עקב, וכן על זה הדרך. כל השבעה דנחמתה שהם מתחילים משבוע, מאחר תשעה באב, עד ראש השנה, שאז אנחנו מפטירים את ההפטרות של ראש השנה, ואחר כך את שבת תשובה וכו', והפטרות של יום הכיפורים, כל ההפטרות האלה, כולם, כל השבעה דנחמתה, כולם לקוחים רק מספר ישעיהו הנביא, אבל הם לא כסדרם, כסדר הפרקים. כלומר, כל השבע דנחמות שאנחנו קוראים, זה לא עכשיו, זה הראשון, זה פרק ישעיהו, זה פרק מם, נחמו, אז אחר כך, מם א', מם ב', מם ג', לא. יש לנו גם לא כסדרם, יש לך מם, יש לך נון דלת, ופתאום זה חוזר גם כן ללפני כן. זה לא הולך לפי כסדרם, וכבר רבנו מרדכי יפה, בעל הלבושים בספרה לבוש, באור החיים, סימן תכ"ח, עמד על ההערה הזו. למה באמת ההפטרות שחכמים תקנו לנו, שאמרנו שמקורם בפסיקתא, למה באמת חכמים לא עשו לנו את השבע ההפטרות האלה כסדרם? תכף אנחנו נסביר מה רבנו דוד אבו דהרם אומר, דבר מאוד מתוק ומאוד מעודד, וזה כל כך מחזק הפירוש של אבו דהרם, תכף אנחנו נאמר אותו בעזרת השם. אבל הדבר המאפיין בעצם את ההפטרות האלה של שבעה דנחמתה, שדווקא איתם אנחנו הולכים לפי סדר הזמנים ולא לפי סדר הפרשיות. כלומר, אנחנו לא מחפשים קשר הבולט בין הפרשה לבין ההפטרה, בין הפטרת נחמו לבין פרשת ואתחנן. אמנם אנחנו נמצא קשר, אבל אנחנו לא מחפשים את זה. לא זה היה המטרה של חכמים. המטרה של חכמים שכתבו לנו לומר את ההפטרות האלה של שבעה דנחמתה, זה היה ביחס לזמנים ולא ביחס לפרשיות. כלומר, היות והזמן הוא עכשיו זמן של נחמה אחרי האבלות הגדולה שהיינו בשלושת השבועות, שבהם הפטרנו תלתא דפורענותא, בהם נהגנו סימני אבלות, דווקא עכשיו באה ההפטרה הזו של שבת נחמו, ואחריה
כל עוד ששת ההפטרות הבאים, היא באה בעצם לנחם אותנו מתוך כל היגון הזה שהיינו. זה קודם כל תדעו שזה דבר אחד. הנקודה השנייה שיש כאן בהפטרות האלה, לפני שניכנס לעובי הפירושים של ההפטרה, ויש כאן ים של פירושים, לא יודע אם אנחנו נספיק במסגרת הזו, רק נשתדל כמה שיותר בלי נדר. ההפטרות פה בנקודה השנייה שיש כאן, שזה כל כך יפה לשים לב לזה, שהשלושה ימים לבכי, שבעה ימים למספד. האבלות, תוקף האבלות של תשעה באב, האור זרוע כותב, וכך הביא הריטב"א בתשובותיו, וכך הביא מרן בית יוסף באור החיים בסימן תו קוף נון זין, שהזמן של שעת מנחה של תשעה באב, כבר נסתם הגולל. עד זמן המנחה כמתו מוטל לפניו. יושבים על הארץ. משעת המנחה כבר קמים למעלה. כבר רבנו הארי בשער הכוונות, רבנו חיים ויטל, הביא לנו משם רבנו הארי בשער הכוונות, בדף פיתת עמודה ג' למטה, את כל הסוד שמתגלה בשעת המנחה. כבר נגע בזה הגאון הקדוש, רבי עמנואל חייריקי, השם יקום דמו, מקובל עצום בספרו משנת חסידים, וכל המקובלים נגעו בהערה שמתגלית משעת המנחה, שמקורם נמצא בירושלמי, במסכת ברכות, בדף י' ז' עמוד ב', שמשיח צדקנו מתגלה. אז אם משיח צדקנו נולד, ומשיח צדקנו מתגלה באותה השעה של שעת המנחה של תשעה באב, אז כבר לא שייך ולא מתאים לבוא ולדבר את העניין הזה של האבלות בשעת המנחה, ולכן כל מה שאנחנו מדברים זה מתחיל בנחמה, והמקור של זה בעצם נמצא איפה? משעת המנחה, אחרי תפילת העמידה, שכבר לכולי אלמה בשעת מנחה אומרים נחם. הרי בלילה ובשחרית יש גרסאות לפה וגרסאות לשם. יש שלא אומרים בכלל, יש שגורסים רחם ולא נחם. גם על זה עשינו שיעור. בכל אופן, כשבשעת המנחה כבר כולם אומרים, בין הספרדים, בין האשכנזים, כולם פה אחד אומרים את האמירת הנחם השם אלוהינו. ואז, אחרי תפילת העמידה, אנחנו לא מפסיקים אפילו בקדיש. ישר מה אנחנו אומרים? נחמו נחמו עמי. זאת אומרת, כבר אנחנו מתחילים לומר פסוקים של נחמה ודברי נחמה, לשפוך תללי נחמה לתוך הנשמות שלנו השבורות, כי משיח צדקנו נולד, והיות ונולד משיח, ממילא אנחנו עכשיו באים להתנחם. ואיך הנחמה הזו באה? הנחמה הזו באה על ידי דברי הנביאים, שהנביאים באים ומנחמים את עם ישראל, וזה בעצם הבקשה של הקדוש ברוך הוא שמבקש מישעיהו שיאמר לנביאים. הפסוק הראשון של ההפטרה שלנו, נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. מה זה נחמו נחמו עמי? הנביא ישעיה אומר בשם השם, אני קורא לכל הנביאים, לכו ותדברו דברי נחמה, תגידו דברי התעוררות לאנשים, שתפיחו בהם את אהבת השם וקרבת השם ואת הציפייה לגאולה, שאנחנו יהיה לנו כוח למה לצפות ועל מה לצפות ובשביל מה לצפות. כמו שהזוהר הקדוש כותב בתחילת פרשת הולדות במדרש הנעלם, שמה שמחזיק את עם ישראל בגלות הקשה הזו, כך אומר הזוהר הקדוש שמה בדף קוף למד זין, קוף למד עת, אומר הזוהר הקדוש, מחזיק אותנו זה שאנחנו יודעים שבסוף יהיה לנו משהו לאכול. יהיה לנו משהו לאכול. יהיה סעודת לוויתן. יהיה שור הבר. וכך הזוהר הקדוש כותב בפרשת כי תישא, בדף קוף פי ח' עמוד ב', הזוהר הקדוש אומר שעל ידי שאנחנו מדברים בימים האלה בדברי הנביאים, ואנחנו פותחים בספר ישעיה, בפרט בשבעה דנחמת האלה, זה במתוק מדבש עמוד קופטת זין נמצא, אומר הזוהר הקדוש, זה מה שמחזיק את עם ישראל בכל הגלות הזאת. תראו איזה מדהים, כמה התורה שלנו מתוקה. זה לא בקדי הקשר של הזמן שבו אנחנו נמצאים, מזמן של לידת משיח עד ראש השנה, שבו אנחנו מפטירים דווקא את ההפטרות האלה.
אמר רבי יוסף, מן עביד יסבלון ישראל גלותה דה. מה הגורם לעם ישראל לסבול את אורך הגלות? גלות מר ונמהר. כמה כבר עוד כוח יש לנו? כשל כוח הסבל. איך אנחנו יכולים לסבול כל כך עול של גלות כל כך הרבה זמן? אומר הזוהר הקדוש, כל עינון הבטחו דהבטח לן קודשה בריחו. כל אותם ההבטחות שהבטיח הקדוש ברוך הוא, זה מה שנוסך בנו את הכוח. התורה, הנביאים, ההבטחות, השבעה דנחמתה, זה מה שנוסך בנו את הכוח. והיתמר דעלין לבתי כנסיות ולבתי מדרשות. וחמן כל אינו נחמות וחדן בליביו למסבל כל מדת עליו וילמלא דל היכלין למסבל. אומר הזוהר הקדוש, לא היינו יכולים ואנחנו לא יכולים להסתדר בגלות הזו בלי שבעה דנחמתה, בלי ההפטרות האלה, בלי דברי הנביאים. הרי אם לקחו לנו רבותינו את נחמו נחמו עמי, ותומר ציון עזבני השם, עני הסוערה לנו חמה, רוני עקרה, כל ההפטרות המיוחדות האלה שבעה דנחמתה, אז הם בחרו לנו חכמים, אנשי כנסת הגדולה, הם תקנו לנו לומר, חכמי ישראל בגלות את כל הנבואות האלה, סימן שהנבואות האלה הם הקודקוד. השבעה דנחמתה האלה הם הקודקוד של כל הנבואות, וכל הנחמות הם כתובים בעצם כאן, גם בהפטרה שלנו שבעצם מבטאת את גדולת השם. יש לנו כמה פסוקים שמדברים על מה? כל הפסוקים בעצם מדברים על הגאולה העצומה, לא רק בפסוקים הראשונים של נחמו נחמו עמי. איך בהמשך כתוב? על הר גבוה עלילך מבשרת ציון, הרימי וכוח קולך מבשרת ירושלים, הרימי אל תיראי אמרי לערי יהודה, הנה אלוהיכם, הנה אדוני אלוהים בחזק יבוא, וזרועו מושלה לו, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו, כרועה עדרו יראה, בזרועו יקבץ תלאים, ובחיקו יישא עלות ינהל. איזה פסוקים, איזה דברי נחמה הקדוש ברוך הוא אומר, כאשר יישא האומן את היונה, כמו רועה שהולך בדרך עם הכבשי צון שלו, ואז פתאום הוא רואה שיש כמה מהכבשים שהם חלושים, והם לא יודעים ללכת ולאיפה ללכת, ואין להם כוח ללכת. מה עושה הרועה? מרים אותם ומחזיר אותם לתלם. זה בעצם המצב של עם ישראל בגלות. מאיפה לקח רבנו אמנון ממגנצה, באונתני תוקף שלו, כרועה עדרו כבקרה, אתם מכירים, זוכרים את זה? כבקרת עדרו. מה זה כרועה? מה זה כרועה צון? רועה צון, אומר הנביא, זה הקדוש ברוך הוא, כי אתם עם ישראל, אנחנו נקראים הצון של הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הנביא בספר יחזקאל, ואתם צוני צון, אתם, אמר השם, אדם אתם, ואתם צון מרעיתי, אדם אתם, כך אומר הנביא בספר יחזקאל. ועוד יש לך ספזורה ישראל, יש לך עוד נוהג כצון יוסף. הרבה פסוקים בתנך יש שמבטאים שעם ישראל נקראו הצון, אבל מי הוא הרועה? הרועה הוא הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, שכאשר רואה שאנחנו בורחים מהתלם, הוא בא ומחזיר אותנו בעצם לתלם. הוא לוקח אותנו ומרים אותנו. זה הפירוש בפסוקים המיוחדים האלה. אני אומר לכם את האמת, בכל תשעה באב, באמירת הקינות, תשימו לב שיש הרבה קינות בסוף. אחרי הקושי והצער והגלות, עשו לנו בקטן שמה דברי נחמה. אז כשאני קורא את הדברי נחמה האלה, אני הרבה פעמים מתרגש ובוכה הרבה יותר מאשר שמה הדבר שמשבר את הלב. כי זה נוסך בי כוח. אני אומר, ריבונו של עולם, תראה את עם ישראל, כבר קרוב ל-2000 שנות גלות, ולא המרנו את כבודיך, לא החלפנו אותך באל אחר. אנחנו הולכים אחריך באש ובמים, מי מדד בשעולו מים? אנחנו הולכים איתך יד ביד, עם כל הגלויות, עם כל הצרות, עם כל האיסורים, עם כל הבלבולים, עם כל הקשיים, מבית ומחוץ,
ולא החלפנו אותך באף אף אדם, באף אלוה. תמיד אנחנו הולכים איתך, באש ובמים, בכל הדורות. איזה אהבה יש למי שזוכה לקרוא את ההפטרות האלה בהתבוננות, בסום שכל, כמה אהבת השם הוא זוכה, וכמה געגועים לבורא עולם וציפייה לגאולה. הלו הרב הגאון הקדוש, הרב יסוד ושורש העבודה, כותב שכאשר האדם קורא את הפטרת נחמו נחמו עמי בשבת קודש, ואחר כך כל השבעה דנחמתה, כל השבע נחמות ביחד, אומר היסוד ושורש העבודה, יזכור האדם להאמין בדברי הנביאים, בדברי הנחמות הללו. ואני מוסיף על דבריו בסוגריים ואומר, כמו אבל שיש לו מצוות תנחומין לקבל תנחומין, יש לנו מצווה לנחם את האבל, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה בדף י' ד' עמוד א', כמו שהביא הרמב״ם בהלכות אבל בפרק י' ד', ואני עשיתי סימן, גם בגמרא בסוטה זה דף י' ד', גם ברמב״ם זה בפרק י' ד'. תנחומי אבלים זה מצווה. מרן כותב בשולחן ערוך באור החיים בסימן רשפי זין, אפילו בשבת יש מצווה לנחם אבלים. זה גמרא מפורשת במסכת שבת בדף י' ב'. זאת אומרת, כמו שיש לנו מצווה לנחם אבלים, יש עניין שהאבל יהיה כלי לקבל את התנחומים. כאשר אנחנו עברנו תלתא דפוענותא והיינו בבחינת מסוימת עם סימני אבלות, אז עכשיו אנחנו באים הנביאים בשבע הפטרות האלה ומנחמים את עם ישראל. ישנם הפטרות שהנביאים עצמם מדברים עם עם ישראל, ישנם הפטרות שהקדוש ברוך הוא מדבר בפועל, אומר להם, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, אני בורא עולם מנחם אתכם. הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, איך זה מתבטא? איך מתבטא הנחמה? אומר יסוד ושורש העבודה, כאשר יקרא האדם את ההפטרות האלה, הוא אומר, יתגעגע לימים הקדושים האלה שיזכה לראות אותם, הוא בזה. ינצל האדם מלענות על השאלה שישאלו אותו בגמרא בשבת למד א' עמוד א', בשאלה הרביעית מתוך שש השאלות שבבית דין של מעלה, שמבוארים בגמרא שם בשבת למד א', שואלים את האדם, ציפית לישועה. אומר יסוד ושורש העבודה, על ידי שאנחנו קוראים בשבתות האלה את ההפטרות של הנחמה, בזה ינצל האדם. הוא אומר, הנה, קראתי את ההפטרה, התבוננתי בה, ואני גם מתגעגע ומצפה מתי אני אזכה כבר לראות את הנבואות האלה. והרמב״ם כותב שלא רק תצפה, אלא גם כן תחכה. כלומר, לא מספיק שאתה מאמין שהוא יבוא, אלא גם כן אתה צריך לצפות ולראות, ואומר, הנה, הלוואי והיום יבוא. פתאום יבוא האדון אליך לא. כמו שאומר הנביא בספר מלאכי בתחילת פרק ג', כמו שפוסק הרמב״ם בלכות מלאכים בפרק א' הלכה א', פרק י' א' הלכה א' בלכות מלאכים, כמו שכותב הרמב״ם בפרק עשירי, במסכת סנהדרין בפרק חלק, בעיקר שלו, עיקר ה-12 שלו, איך אנחנו אומרים ביגדל אלוהים חי? מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדעת שם תהילתו. איפה זה לא? אז אחד לפני. לא, אין את זה כאן. יש פה? לא, אחד לפני. אחד לפני. איפה יגדל אלוהים חי? בערבית של שבת, בסוף. נכון? הנה, הנה, יש פה את זה. נכון? איך אנחנו אומרים ככה? הנה. צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמותו גומל לאיש חסיד כמפעלו כולם ביחד נותן שרע. שימו לב עכשיו, ישלח לקץ ימין משיחנו לפדות מחכה קץ ישועתו. הנה, שימו לב מה כתוב פה, לפדות מחכה
נחכה קץ ישועתו. רק שנתבונן כל שבת, בליל שבת, בלי נדר שאומרים את היגדל אלוהים חי, לכוון פה לציפית לישועה. אומר היסוד ושורש העבודה, כך גם בהפטרות שאנחנו קוראים בשבעה דנחמתה, אדם מתבונן ואומר, אה, תראה איזה נחמות הולך להיות לנו. ואז הוא מוסיף שם המשפט. אומר יסוד ושורש העבודה, וכאשר האדם קורא את ההפטרות האלה, הוא אומר, הוא בוודאי באותה שעה הזלגו מעיניו דמעות, והתגעגע והתרגש ויבין ויחכה וישתוקק מתי התקיימו הנבואות האלה. אומר, הוא בזה זוכה לקבל נחמה. זה לא מילים שלי, אני רק תרגמתי לכם את מה שכותב יסוד ושורש העבודה עליו השלום, רבנו אלכסנדר זיסקינד עליו השלום. אז תראו כמה עוצמה מונחת במה שחכמים באו ואמרו לנו, שאחרי תלתה דפורענותה יבואו שבעה דנחמתה, יבואו וינחמו אותנו מכל היגון, מכל הצער, מכל האבלות, ונתרומם. זה נקודה שנייה שיש לנו בהפטרות. נקודה שלישית, והיא לא פחות חשובה, כל השבעה דנחמת האלם, הכנה להגיע לעשרת ימי תשובה ממשמשים ובאים, כמו הלילה בעזרת השם. בעוד 18 יום נעמוד כולנו עם הספרים ונגיד, בן אדם עליך נרדם, קום כרב תחנונים. נתחיל לומר את הסליחות ולהתעורר, מה יתעונן האדם גבר על חטאיו. אנחנו נתחיל להתעורר, בזוכרי על משכבי, זדון ליבי באשמיו. נתחיל עכשיו. אני כבר חזן בראש השנה, ביום כיפור, כבר שנים ברוך השם. אז אני תמיד אחרי תשעה באב, אני כבר מתחיל את כל המנגינות, המבורך בכל מערך. מתחילים להתנגן לי בראש. מתנגן לי. המבורך בכל מערך, שיחו לאימי. אתה לא מגיע לראש השנה ופתאום יהיו זה נופל לך. אבל אני אומר, שבעה דנחמת החברים, זה אין לך חנה גדולה יותר מזו בשביל להגיע לימים הנוראים. אני מפרש את מה שאני אומר, שזה לא יהיה כמו סיסמה בעלמה. אם אנחנו לומדים את השבעה דנחמת האלה כמו שצריך, ואנחנו מתבוננים בדברי הנביאים, הרי באותו רגע נעשה תשובה. וזה כוונתי לומר, שאין לך דבר יותר יפה, אין לך מתנה מוכנה יותר מהפטרות האלה של שבעה דנחמתה, מאשר לבוא לעשרת ימי תשובה. כי לבוא לעשרת ימי תשובה זה המלכת השם, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, ראש השנה דפתת זין. בשביל להגיע למלכויות האלה, לכל התקיעות ולשופרות ולזיכרונות, כמו שהגמרא מביאה שם בדף למד ב' בראש השנה והלאה, זה חייב לבוא מתוך ציפייה לגאולה. איך כותב רס"ג, רב סעדיה גאון, שם בטעמים שלו של השופר, כותב עשרה טעמים, הביא את זה רבנו דוד אבו דרהם, ואחד הטעמים הוא כותב, שלמה אנחנו תוקעים בשופר? בשביל לזכור את השופר שעתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע, תקע בשופר גדול לחירותנו, כמו שכותב הרמק, גון הקבלה רבי משה קורדיברו, בביאורו לסידור, בברכת תקע בשופר, בספרו תפילה למשה, תקע בשופר גדול. היו שני שופרות, כותב פרקי דרבי אליעזר. יש שופר אחד שבו הקדוש ברוך הוא תקע, זה השופר הקטן, זהו תקע בו במתן תורה. והשופר הגדול זהו עתיד לתקוע, והיה ביום ההוא תקע בשופר גדול. אומר הרמק, זה הפירוש, תקע בשופר גדול לחירותנו. מחכים לאותו השופר. כותב רב סעדיה גאון, זה הטעם, אחד הטעמים הגדולים. למה תוקעים בשופר בראש השנה? בשביל לעורר את ליבנו לבקש על הגאולה. כמו שכותב הזוהר בתיקונים, לא כאותם אנשים שסופחים ככלבים הב-הב, ואומרים הבלן חי, הבלן מזונה, אלא באמת לבקש על מלכות השם. אז אני אומר, איפה זה מתחיל? עכשיו, בשבעה דנחמתה, כשאנחנו היינו כאבלים, וכמה שאדם היה יותר קשור לאבלות של החורבן, ממילא הנחמה היא מנחמת אותו יותר, וככה מתחזק בו האמונה בדברי הנביאים,
ועל ידי זה הוא מתעורר בתשובה, כשאני לא יעכב, כמו שאומר רבי נתן אייבשיץ ביערות דבש, שאני לא יעכב את הגאולה, שאני לא יעכב את הנחמה, ועל ידי זה, בעזרת השם, אנחנו רואים לקבל את האור הגדול שיורד בקרוב השם בימים האלה של עשרת ימי תשובה. בשביל לקבל אותם אתה מוכרח לעבור זיכוך של שבעה דנחמתה. אבל השאלה, איך אנחנו קוראים את השבעה דנחמתה? איך אנחנו קוראים את ההפטרה בשבת? האם אנחנו למדנו את ההפטרה? האם עלו ככה, מישהו עלה ככה למפטיר בגלל שהוא קנה את זה או כי יש לו איזה הזכרה? או באמת ההפטרה הוא קרא אותה באמת בהתעוררות הלב? זה שאנחנו קונים הפטרה בזמן של יורצייט, יש לזה מקור בזוהר הקדוש, בזוהר החדש. אבל תדעו לכם שזה לא מוכרח, אף על פי שכל הפוסקים, כולם הביאו את זה בשתיקה, את הזוהר החדש הזה, אבל בעזרת שם בלי נדר, אולי פעם יש לי בזה מהלך שלם, שזה לא פשוט בכלל. למה? כי שמה בסיפור שכתוב בזוהר החדש, מדובר על אחד פשוט שהיה, אז הלך ועלה, קרא מפטיר, אז העלה, מה יתנו לו לקרוא? יתנו לו לקרוא את כל הפרשה? הוא לא יודע לקרוא, לכן הוא... אבל בגלות נגלות, סוד רבנו הזוהר הקדוש ורבנו הארי, שהעליית שישי העלייה יותר מכובדת, לכאורה זה באמת שאלה, למה דווקא המפטיר? אומנם נתנו בזה טעמים למה דווקא המפטיר. אבל המקור שהביאו מהזוהר החדש, זה לא איי-איי-איי צועק. זה הערתי לכם הערה בדרך אגב. בכל אופן, יש עניין, מנהג ישראל שואלים בהפטרה, זה נכון. ואפילו שאין בה קדיש, זה יותר מאשר עליית משלים שיש בו קדיש. זה נכון. אני רק אומר שתדעו שבסודם של דברים זה לא ברור שזה כך. אמנם הפוסקים הביאו את זה בשתיקה, אבל זה לא משהו ברור לחלוטין. למה? כי שם היה מקרה מסוים שלכן אמרו לו לקרוא את המפטיר, אבל זה לא מחייב שכל אחד ואחד, הרבה, מה, המפטיר יותר חשוב מעליית שישי? יש מה להעיר בזה, יש לי בזה גם תירוץ ומהלך, אבל זה לא המסגרת עכשיו שלנו בנקודה הזו. ועוד לא התחלתי לדבר איתכם בכלל על נחמו. אז תדעו שהנחמו הזה, נחמו נחמי עמי אומר אלוהיכם, כל ההפטרות האלה, מההפטרה הזו, כל השבעה דנחמתה, מה אמרנו? הם בעצם משמחים אותנו, נוסחים בנו כוחות, ומעוררים אותנו כהכנה לימים הקדושים, ובהם אנחנו מקיימים גם את המצווה של האמונה בביאת המשיח והציפית לישועה. וזה נפלא מאוד. לפני שנתקדם, אני רוצה להזכיר את דברי הריטב"א. רבנו הריטב"א עליו השלום, במסכת תענית, בדף חו"ב עמוד ב' כותב. על דברי המשנה שם, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים. והגמרא הביאה במסכת תענית, דף למד עמוד ב' ובבבא בתרא, קוף חף א', כמה מעלה של היום הגדול הזה. כותב הריטב"א, ובדומה לזה כותב גם רבי יהושע בן שועיב, תלמידו של הרשב"א. שניהם כותבים, גם רבנו הריטב"א וגם הרי בן שועיב, שבשבת נחמו, השתדל האדם לעשות אותו, נהגו, כך הוא אומר, נהגו לעשות בו שמחה כמו יום טוב. כמו יום טוב. מה זה כמו יום טוב? אנחנו יודעים, נפסח בהלכה, באור החיים, בסימן, תו קוף חפתת, באור החיים. משנה ברורה זה סוף חלק ה', שכבוד יום טוב, קודם לכבוד שבת. אז בשבת נחמו, אומר הריטב"א, נהגו לעשות בו שמחה, לעשות בו סעודה, הרבה יותר מאשר בשבת רגילה. למה? כי ברגע שפקעה האבלות ומגיעה הנחמה ולא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים, הגיע ט"ו באב, הגיע הזמן של שמחה, שבת קודש, שבת נחמו, זה שבת מיוחדת. כך כותב גם המהריל, כך הביא בספר יוסף אומץ יוספה, בסימן תו תו צדי ג' וסימן תו תו צדי ד', והוא מעריך בזה, והוא כותב מפורש, שהימים האלה, השבת קודש של שבת נחמו, זה שבת שעושים בה שמחה מיוחדת. אז רואים שזה לא סתם שבת נחמו רק שנקראת על שם ההפטרה ונגמר, אלא השבת, כל שבת היא בכוחה לנחם. יכולה היה השבת שתנחם, אבל השבת הזו יש בה יותר. היא השבת הראשונה מכל השבעה דנחמתה,
ולכן נהגו לעשות בשמחה גדולה. לא כי יצאו כולם לחופש ולבין הזמנים וזה. לא, לא בגלל זה. אלא עד רבה, בגלל שבשבת הזו מתחילים לקרוא את ההפטרה של השבעה דנחמתה, ולכן זה ממש יפה מתחבר עם הזוהר הזה בכתיסה, בקוף פחת עמוד ב', שכל עינון הבטחות דהבטח לנקוד שבריחו, כל אותם ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל, ובאים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, ורואים את כל הנחמות שבספרי הנביאים, הם שמחים בליבם. אז ההפטרות האלה מסוגלות לשמחה. שאלו אתכם מה הראיה? תגידו להם, זה זוהר מפורש, כי תישא דף קוף פחת עמוד ב'. הנה מפורש, זוהר מפורש, הנחמות שקוראים, שממילא זה השבעה דנחמתה של ישעיהו הנביא, הם בעצם נותנים לאדם את הכוח להחזיק בתוך הגלות הזו. טוב, אז למה קבעו את זה דווקא בשבת? קבעו את זה בשבת, כי שבת זה זמן שכל העם באים ומתכנסים לבתי כנסיות. אבל לא רק. המדרש כותב בפרשת שמות, שכשעם ישראל היו במצרים, בשמות רבה, פרשה ב', ככה זכור לי, כתוב שם, אומר המדרש, שהם היו בידם מגילות של נחמה, שבהם היו ישראל קוראים ומתנחמים. יש ויכוח מה היה במגילות האלה. יש אומרים, היו קוראים ספר איוב, יש אומרים, היה בידם מגילות של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, שאמרו וכתבו לילדים שלהם, שעתידים עם ישראל להיות בגלות ולצאת מהגלות ולזכות לבית מקדש, וזה נסח בהם כוח. מי שדיבר בזה זה הגאון רבי מתתיה שטרשון במסכת בבא בתרא בדף י' ד' עמוד ב' בחידושיו על הש"ס, שמה הוא דיבר על זה. הוא היה גאון עצום. באותו הזמן של רבי מתתיה שטרשון, הוא בנו של הרש"ש על הש"ס, חידושי הרש"ש. אז הוא הבן שלו, רבי מתתיה, יש לו ספר נקרא מתתיה, על שם השם שלו, מתתיה, אז עשו מתתיה, וזה הערות על סדר הש"ס, על המדרשים, על הירושלמי, על הזוהר אפילו יש לו קצת. הוא היה גאון עולם ובקי עצום באותו הזמן. למי היה ספרים? הוא היה עשיר מאוד גדול ומתמיד עצום, וכל כסף שהיה לו היה מוכן לקנות כל ספר בכל מחיר אשר יושת עליו. אז ככה הוא העיר הרבה הערות דרך הבקיאות הגדולה שהייתה לו. אז גם הוא מעיר ומדבר על הסוגיה הזו של המגילות של נחמה. אז רואים שתכסיס של שבת זה לתפוס מגילות של נחמה ולהתנחם. לכן זמן של שבת קודש באו חכמים ואמרו לנו לקרוא בדברי הנביאים, שהם באים בדברי הנחמה, שהם באים ומחזקים אותנו בגלות האל, בגלות הזאת. ולכן הכל הולך אחר החיתום, אז כל ההפטרות האחרונות של השנה אנחנו באים והולכים איתם עם דברי נחמה. מה הסימן לזכור את ההפטרות האלה? הסימן שלהם זה נועה ארקש. נועה, מה זה נועה? נון, נחמו נחמו עמי. וו, ותומר ציון עזבני השם. עין, ענייה סוערה לנו חמה. יפה. ארקש, א', אנוכי אנוכי ומכם נחמכם. רש, רוני עקרה לו ילדה. זה פעמיים אנחנו מפטירים אותה. גם בפרשת נועה וגם בכי תצא. אחר כך יש לך את קוף, זה קומי אורי כי ואורך, אחרי זה סוס אסיס בהשם, תגן נפשי באלוהי, איזה הפטרה שמה בכלל, וואה, וואה, כחתן לכן פאר, חקלת עדך אליה, דברים מסגבים ונוראים. הלבוש, לא, הלבוש מביא לנו שם את דברי רבנו דוד אבו דהרם, שכל השבעה דנחמת האלה, נועה ארקש, זה בעצם דו שיח בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנביאים, לכו תנחמו את עם ישראל. נחמו, נחמו עמי, אומר אלוהיכם. בא כנסת ישראל, בחזרה, ותומר ציון, עזבני השם, והשם שכחני. ריבונו של עולם, אנחנו לא מחפשים נחמות של הנביאים. אנחנו רוצים נחמות שלך, שאתה ריבונו של עולם, אתה שלחת אותנו בגלות. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא אחר. אנחנו גם רוצים את הנחמה שלך בחזרה. הקדוש ברוך הוא אומר לנביאים, נחמו, נחמו עמי. ואז אנחנו אומרים, משיבה כנסת ישראל ותומר ציון עזבני השם, אני לא מתפייסת בנחמה של נביאים, אנחנו רוצים נחמה של הקדוש ברוך הוא. ואז בשבת השלישית אומרים, ענייה סוערה לא נוחמה.
עוד פעם חוזרים ואומרים לו, ריבונו של עולם, כנסת ישראל לא התפייסה בתנחומין שלנו. עוד פעם באנו לנחם אותם, הם לא קיבלו. אז בא בשבת הרביעית הקדוש ברוך הוא ואומר לעם ישראל, אנוכי, אנוכי ומנחמכם, בעצמי אני מנחם אתכם. ואז ההמשך, אוני עקרה, קומי אורי, וסוס אסיס בהשם, שהקדוש ברוך הוא בעצמו, בא ומנחם את עם ישראל. אמנם, הפירוש שלו זה על דרך צחות, וכך הוא כותב מפורש, אבל צחות לא צחות, הצחות הזו נותנת הרבה הרבה נחמה והרבה ישועה. למה דווקא זכה ישעיהו יותר מכל הנביאים להתנבות בכאלה נחמות? מה ישעיהו היה? מה היה הסמל שלו? הרי היו הרבה נביאים. למה דווקא הנביא הזה ישעיהו בו באו בחרו רבותינו לבוא ולומר את דברי הנחמה האלה? בתנת ואליהו בפרק ט' זין, שם המדרש עצמו שואל את השאלה הזו, בא אותו חכם רב ענן שלמד אצל אליהו הנביא, כמו שכתוב בגמרא במסכת כתובות בדף קופה ועמוד א', תנת ואליהו רבה, תנת ואליהו זוטה, בא ושאל אותו, אמר לו, מפני מה זכה ישעיה יותר מכל הנביאים להתנבות בנחמות? אמרתי לו, מי? אליהו הנביא אומר, בני, מפני שמקביל עליו מלכות שמיים בשמחה, שנאמר וישמע את כל השם אומר ויאמר לך ואמרת לעם, השמן לב העם הזה, בישעיהו פרק ו'. קדוש ברוך הוא אומר לו, לישעיהו, שישעיהו כולו נחמה, כולו מדבר דברי נחמה ודברי גאולה. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר, וישעיהו עם כל הנחמות שהוא ניחם את עם ישראל, הוא יצא מן העולם במוות טרגי על ידי הנכד שלו, מנשה, הבן של חזקיהו. הוא ערף אותו בעת של הארז, כמו שהגמרא מספרת בסוף פרק רביעי של מסכת יבמות, בדף ממתת עמוד ב', ויש עוד תוספת לזה גם בירושלמי בסנדרין, בפרק חלק שם יש. שם כתוב שם, שהוא אומר לו, ויאמר, לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו, השמן לב העם הזה, ואוזניו אכבד ועיניו אשע, פן יראה ועיניו ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב ורף עלו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך, לך תגיד לעם ישראל, שיחזרו בתשובה, שיתעוררו בתשובה, תראה את המצב איפה הם ירדו. לא כל הנביאים הסכימו ללכת להגיד כזה דבר, לבוא לצעוק על עם ישראל. ישעיהו עדין קיבל לדברי הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה שאני אגיד להם השמן לב העם הזה? אני הולך ואומר להם. הוא מקבל עליו עול מלכות שמיים. ולא רק זה, אומר המדרש בתנת ואליהו, מקבל עליו עול מלכות שמיים בשמחה. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אני בעצם שליח של בורא עולם. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה מה שאני עושה. כשהקדוש ברוך הוא עושה איתי טוב, ואני רואה את הטוב, אני אומר לריבונו של העולם תודה, ואני מבין, ואני מאמין שזה רצונו יתברך. ואם חס ושלום הקדוש ברוך הוא עושה דברים שאני לכאורה לא מבין ונראים לי לא כאשורם, גם אז אני אומר לקדוש ברוך הוא תודה. זה לא חוכמה שהכל ורוד, אדם אומר אני מאמין ומקבל את מה שקדוש ברוך הוא עושה. עכשיו שהיינו בדרך פה לשיעור, אז כשיצאנו מהשכונה, עוד לא הספקתי אפילו ממש לשים את החגורה, ויעש להם חגורות. לא אני, לא הנהג שיהיה בריא, המנהיג, ולא הילדים שבאו. קיצו, חמישה נוסעים, כולם בלי, אותו רחוב. תכננו להשים, אבל מפת הזמן, עוד רגע. טוב, מרחוק פתאום אנחנו רואים שיש שם איזה מיליציה. טוב, אני בא ישר, אני תופס את ה... אין, לא זז הרצועה. אמרתי, טוב, אני אחשוב רק דבר אחד. אני מורגל בזה, ברוך השם. אין עוד מלבדו. אבל כבר מרחוק, הוא עושה שם ככה. יושבים שם שלוש. שלוש אחדים עומדים, אומרים, תעצור. טוב, עצר אותנו.
אומר, תפתח את החלון, רואה שאנחנו בלי חגורה, כולם, טוב, תפתח מאחורה, אומר, ואני ממשיך לחשוב, אין עוד מלבדו, אומר, טוב, תסעו. זה היום, בטח הרבה, 500, 500, ועוד למטה מאחורה, עוד 750, היה יכול לסגור קופה יפה. אבל אין עוד מלבדו, זה עובד, כל הזמן זה ככה. אז זה אומר, נחמו, נחמו עמי, אומר אלוהיכם, אז השבת הזו, וכל השבעה דנחמתה, צריכים להתבונן למה מפתירים בנבואות האלה, למה ישעיהו זכה. אז אדם יחשוב, אתה יודע למה ישעיהו זכה להפתיר כאלה הפטרות, להגיד כאלה דברי נחמה, שזה נוסך בנו, אומר הזוהר בכתיסה קוף פחת עמוד ב', את כל הכוח בגלות הזו, כי הוא קיבל את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו בשמחה. כשאדם מקבל את מה שהקדוש ברוך הוא אומר בשמחה, ממילא הוא כבר מתנבא את הכל. גם הזוהר בפרשת תצווה, גם כן שם מדבר על העניין הזה של השם של ישעיהו, זה בקוף האינטט, שם הזוהר הקדוש מסביר מה ההבדל בין ישעיהו לבין ירמיהו, והגאון הקדוש מורי חיים סינואני, עליו השלום, שיצא ממנו ספר לפני כמה שנים, מחידושיו על הזוהר הקדוש, מורבי הוא תלמיד שלו, מורבי היה אצלו לא פעם ולא פעמיים, פעמים הרבה, וכמה ימים קודם הסתלקותו של מורי חיים סינואני, מורבי היה לו מנהג, שיהיה בריא, שכל ערב ראש חודש, הוא וחבר שלו נוסעים לרב, ליהוד, יושבים אצלו, והרב מחכה להם בחצר, ואומר להם, יסעתם בשעה פלונית, ואני מחכה לכם פה. למה התעכבתם? הולכים איתו לתפילה, מתפללים איתו מנחה בערבית בבית הכנסת, ואז הרבנית עליה שלום הייתה מכינה להם סעודה, סעודת ראש חודש, מרק דמני, היה מרק טוב, אומר רבי סיפר לי, היו נוטלים ידיים, עושים סעודה, מורי חיים סינואני, מור אבי ועוד חבר שלו. יושבים יחד, ואז מורי חיים סינואני, מלבד דברי תורה שהיה אומר להם, קבוע היה אומר להם דברי סנגוריה על הגאולה. כל סעודת ראש חודש. והיה אומר, ריבונו של העולם. היה אומר להם את הגמרא בחולין, דף נונטט עמוד בדף סמך, ובגמרא בשבועות דף תת, הקדוש ברוך הוא אומר, אביו עליי כפרה, שעיר של ראש חודש. אז הוא היה אומר, מורבי אמר לי, אומר, היה מורי חיים, אומר את הגמרא הזו כולה בעל פה, ובוכה בדמעות בתוך הסעודה. אומר, והיה אומר, ריבונו של העולם, ריבונו של העולם, תראה, אתה כביכול מבקש מאיתנו כפרה עליך, שאנחנו נביא לך כפרה על מה שמיעת את התארח. ריבונו של העולם, אז אתה צריך אותנו, אז תגאל אותנו. כל ראש חודש היה הולך אצלו. כמה ימים לפני הסתלקותו של מורי חיים סינואני, עליו השלום, זה מורבי סיפר לי, אני אומר לכם, כלי ראשון, כלי ראשון מבשל, אז מורי חיים מסמר, מורבי פתאום הרגיש התעוררות, לנסוע למורי. אמא שלי אמרה לו, אבל אתה נוסע בראש חודש. אמר לו, אני מרגיש צורך לנסוע. נסע אליו לרב. הרב יושב איתו לבד. לא. יהודי. ואז הוא בא אצלו, מור אבי יושב אצל הרב, והרב אחרי שדיברו הכל, הרב בירך אותו איזה זמן, ואחר כך אמר לו, אז לא נתראה יותר. אז הוא, מור אבי אמר לו, אבל עוד מעט ראש חודש, הרב שתק. מור אבי לא הצליב את הדברים. אבל שלושה ימים לפני ראש חודש כבר המורי נפטר. ואז הוא בהלוויה, מור אבי נזכר, עכשיו אני מבין מה הרב אמר לי לפני שבוע. ידעו הכל אלה קדושי עליון. והסתיר את עצמו שתבין, שהרב מודחי שרעבי המקובל העצום, הוא למד אצל רבנו חיים סינבני. תבין מי הרב, מי התלמיד, אז מי הרב. הראש שלו היה בשמיים ממעל. אין לנו מושג הקדושה שלו, והפרישות שלו, והבלת העולם. לא יכול עכשיו במסגרת הזו לדבר עליו, אבל זה רק דרך אגב, כי אני רוצה להזכיר איזה דבר תורה ממנו. אספר לכם על עוד סיפור ממנו. היה קבוצה של חכמי תימן, שהיו נמצאים במרכז. אני לא זוכר אם זה היה ברעננה או מקום על יד. זה מורבי סיפר לי גם. ברעננה היה מורי חיים שלום ואחיו מורי סעדיה, שניהם היו תלמידים של מורי חיים סינואני.
זכינו להיות אצלם. כשהיינו ילדים, היינו הולכים אליהם לרעננה, היינו, כמה פעמים היינו אצלם. ומורי חיים סינואני, היה גם כן הזמינו אותו לבוא לשם. שתבינו שהוא רצה להסתיר את הגדולה שלו, הוא היה נכנס לשם, מביא איתו בקבוק של מחיה, בקבוק של ערק מהבית, והרבנים היו יושבים, מדברים ביניהם דברי תורה. עכשיו, הוא היה בתימן, אבל תימן היא ענקית. או, ארץ ישראל, מקום קטן. זה מקום גדול. אז לא כל אחד יודע מי היה מורי חיים סינואני, אבל היה מישהו שקיבץ את החכמים לאותו מקום. והמורי היה מקביע עם זה, וכולם מדברים בדברי תורה, והוא היה לוקח את הבקבוק ועושה כאילו, עושה כאילו שוטה, לא שמו לב שוטה, לא שוטה. יום אחד היה מורי גדול, אני לא יכול להזכיר את שמו, שהוא היה שם, הוא אמר, מה אתם מביאים את השיקור הזה? עד כדי כך. ואז מורי חיים סינואני היה שמח. יופי, עכשיו חושבים שאני לא שווה כלום. בקיצור, כשנפטר, הם שמעו על הגדולה שלו. אז הם אמרו, רגע, אבל הוא היה בא לפה עם מחיה. אז אמר להם אחד החכמים שהכיר את הרב, שהרב אמר לו, אל תפרסם מי אני. אמר, האם ראיתם פעם את מורי חיים שותה איזה לגימה? הסתכלו, אמרו, רגע, תמיד הבקבוק היה סגור, ורק הוא עשה את עצמו כאילו שותה. תבינו, איזה צניעות. אז יצא ממנו ספר, לפני כמה שנים יצא ממנו ספר מיוחד על הזוהר, ופה הוא כותב גם על הזוהר בתצווה קוף עין תת. למה ישעיהו נקרא ישעיה? מה זה ישעיה? אז תראו מה אומר הזוהר. ישעיהו שמה גרים לפורקנה ולהדרה נהורה עילאה להטרה. ישעיהו להנהרה ההוא נאורה עילאה ולמעיבת פורקנה ולמבנה במקדשה וכל תבין וכל נהורין יעדרון כדמיתה. כל האורות וכל הנחמות של ישראל, של ירושלים, של בית המקדש השלישי, כולם התנבא ישעיהו, ולכן הוא נקרא ישעיהו מלשון ישועה, מלשון פורקן, מלשון פדיון, שהוא הצליח להביא את הנחמה, להמשיך את אור הנחמה בעולם. אז אני מוסיף תוספת, שלפי מה שאמרנו שישעיהו מתנת וליהו תזיין, שכותב שהוא קיבל את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו בשמחה, גם כשהוא לא מבין וגם כשזה לא מסתדר לו, לכן הוא זכה להביא כאלה נחמות, לא סתם נחמות, אלא את הנחמות של העתיד. כי עכשיו זה הזמן של העתיד. וזה הזמן שלנו לבוא ולהתבונן איך אנחנו מקבלים את מה שהקדוש ברוך הוא עושה גם כשאנחנו לא מבינים. אז זה, עד כאן רבותיי, היה הקדמה לשיעור, הקדמה לשבעה דנחמתה. עכשיו נראה בדקות שנשאר לנו קצת, נסביר איזה 2-3 פסוקים. הלילה זה יום ההילולה של הגאון המקובל עליו השלום, רבנו נטע שפירא, בעל המגלה עמוקות. הלילה, ליל י' ג' אב הלילה. ועוד חשבתי לספר לכם עליו. איפה? תעצור את השעון שם. טוב, אז מה זה נחמו נחמו עמי אומר אליכם רבותיי? מה זה נחמו נחמו עמי? אתם הנביאים. אתם הנביאים. אומר ישעיהו, קדוש ברוך הוא אומר, תתחילו לדבר דברי נחמה. כי הנביא, הנביאים, חכמי ישראל, הם העיניים של עם ישראל. הם עיני העדה. הם אלו שמאירים לנו את כל החשיכה שבגלות. איך הגמרא אומרת בבבא בתרא בדף ד', שכשהורדוס בא והשחית ועשה מה שעשה, אמר לו, לבבא בן בוטה, מה התיקון שלי? אמר לו, אתה חיבאת אורו של עולם, אז תדליק את אורו של עולם. באורדוס ועשה חיזק את בניין הבית. מי נקרא אורו של עולם? התלמידי חכמים. הם נקראים העיניים של עם ישראל. על אלה אני בוכיה, עיני הורדה מים. למה חודש תמוז ואב כנגד העיניים באו ונחרב לנו כל בית המקדש? אומרת הגמרא בשבת קופיות את עמוד ב' 8 סיבות. אחד הסיבות, על שביזו בתלמידי חכמים, אז אנחנו ביארנו בסייעתא דשמיא, היות והם ביזו את העיניים של עם ישראל. כמו שהמשנה אומרת במסכת בבא מציעא, בדף למד ג' עמוד א', המשנה אומרת, אם יש לאדם אבדה שלו,
ויש לו אבדה של רבו. אבדה של מי קודמת? אבדה של עצמו, למה? אפס כאילו הבך אביון. אבל אם יש אבדת אביו, ויש אבדת רבו, אז רבו, אם הוא רבו שלימדו חוכמה, אומרת המשנה, אז רבו קודם. איזה הוא רבו? רבו שלימדו חוכמה. מה זה שלימדו חוכמה? רבי מאיר אומר שלימדו חוכמה, לא לימד אותו רק מקרא ונביאים וכתובים, ולימד אותו משניות. צריך ללמד אותו גמרא, למד אותו סברות, טעמים, שלא יקשו המשניות מזה על זה. איך רש"י כותב בברכות דף ועמוד ב', הגרד השמעת את הסברה. צריך להבין כל מקרה בהלכה שאתה לומד, להבין מה הטעם שלו. למה אם לא תבין, תדמה מילתא למילתא. אחר כך בא רבי יהודה, שאגב הלכה נפסקה כמו רבי יהודה, רבי יהודה אומר, כל שרוב חוכמתו ממנו, לא משנה מה למדת, בין אם למדת מקרא, לבין אם למדת משנה, לבין אם למדת תלמוד. מה שלמדת, רוב התורה למדת מהרב הזה, זה נקרא רבו המובהק. דעה שלישית, רבי יוסה. רבי יוסה אומר, מי נקרא רב, רב שלימדו? מה זה רבו? רבו, כל שהאיר עיניו, אפילו בהלכה אחת. שמעתם את לשון הגמרא? כל שהאיר עיניו, תלמיד חכם פירושו, מאיר לך את העיניים, והאיר עינינו בתורתך, מה תכוון? לא רק שאיר לך את העיניים, אלא והאיר עינינו שנזכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו תלמידי חכמים, שילמדו אותנו תורה, ויאירו לנו את העיניים בתורה בדרך נכונה. אז החכם הוא נקרא עיניים, איך הירושלמי כותב במסכת סוטה בפרק ח' בדף למתת עמוד ב' על הפסוק בקהלת, איך החכם עיניו בראשו, נכון? והכסיל, איפה? איפה הכסיל? אז הפסוק אומר בקהלת בחושך, הירושלמי שואל, איך החכם עיניו בראשו, והכסיל איפה? והכסיל ברגליו. אז אומר הירושלמי, מה, החכם עיניו בראשו, והכסיל העיניים שלו ברגל? אז איפה זה נמצא? גם העיניים שלו נמצאים בראש. אומר הירושלמי, אמר רבי מאיר, החכם עיניו בראשו, הכסיל במה ברגליו, אמר רבי אבא, מרי, החכם עד שהוא בראשו של דבר, הוא יודע מה בסופו. הוא צופה מעכשיו מה יהיה בעתיד. כלשון הגמרא, מנצפח, צופים אמרום, בשבת קוף ד' מגילה דף ב'. היה מעשה עם רבה של ירושלים, הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד עליו השלום. בזמנו היהדות כולה בכל מקום, בין בארץ ובין מחוץ לארץ, היה יהודות אותנטית, היה יהודות חרדית, לא משכילים ולא כלום ולא שום דבר. באו המשכילים בארצות אשכנז, לאט לאט באו וקעקעו, איך נכניסו כל מיני דברים, שאגב היום נמצאים אצלנו כמושכל ראשון, וזה בא הכל מהמשכילים. בזמנו לפני כמאה שנה לערך בירושלים הקימו בית ספר תחכמוני. עד היום יש תחכמוני, נכון? יש בתי ספר ויש רחובות תחכמוני. אני לא מדבר עכשיו על הבתי ספר, אני רק מספר לכם את הסיפור שתראו את המשמעות. מה המשמעות? בזמנו בית ספר תחכמוני לפני כמאה שנה היו שמה מלמדים, למדו שמה משנה, מקרא, נביאים, כתובים, גמרא, כמעט אותו דבר כמו חרדי, כמעט עם שינויים קלים, אבל הכל כמעט אותו דבר. אולי התחכמוני של אז יותר טוב מהחרדים של היום, אני לא יודע. מסתמה שבמקומות מסוימים בטח זה ככה. אני רק בא לסבר את האוזן. רבי יוסף חיים זוננפלד כרבה של ירושלים, היה הולך מבית הכנסת לבית הכנסת ואומר, אבות יקרים, אמאות יקרות, אל תכניסו את הילדים שלכם לבית ספר תחכמוני. טוב, הדברים הגיעו לאוזניים של המנהל. בא המנהל, דופק בדלתו של הרב, מעדה חרדית, אומר לו, כבוד הרב, מה הבעיה? תבוא אלינו לבית ספר, ותראה שהילדים שלנו, בתוך בית הספר, יש להם ציציות, הם מתפללים, הם לומדים תלמוד, הם לומדים חומש, הם לומדים הכל. מה ההבדל בין תלמוד תורה עץ חיים, איפה שהרב יוסף חיים זוננפלד היה, תלמוד תורה של החרדים, לבין התלמוד תורה תחכמוני, הבית ספר. אמר לו רבי יוסף חיים זוננפלד, אני רואה שכל התלמידים שילמדו בבית ספר תחכמוני, אחד מהם אפילו לא יאמר תיקון חצות. בשביל זה אני אומר לא לשלוח את הילדים. אומר לו המנהל, כבוד הרב,
וכי התלמידים שלך בעץ חיים, כל מי שילמד בעץ חיים יקרא תיקון חצות? אמר לו יוסף חיים זוננפל, תראה, לא כל התלמידים בעץ חיים יקראו, אבל יהיו הרבה מהם שיצאו שיקראו תיקון חצות. אבל מה בית ספר שלך שאתה הקמת, אפילו אחד לא יהיה. החכם עיניו בראשו. תראה הסתכלות של רב, הוא מסתכל מה יהיה בעוד 10, 20, 30 שנה, 40 שנה. החפץ חיים אמר על השואה שתפרוץ בר מינן עוד לפני שפרצה. ועוד אחר כך מה הוא אמר לרב חזקאל לבינשטיין? תדע לך שאחרי השואה יהיה שואה הרבה יותר קשה, יהיה שואה רוחנית. ואז לא הבינו מה התכוון הרב. אבל היום אנחנו יודעים בדיוק איך כל דברי החפץ חיים, הכל התקיימו אחד לאחד. מילה במילה, חכמי ישראל הם הנביאים, הם החכמים, יש להם ראייה למרחוק. שמעתי מהזקנים שראו את הגאון רבי יוסף חיים עליו השלום, שרבי יוסף חיים היה כל שבת בצהריים כשמדבר בדברי תורה, תמיד סוף הדרשה שלו תמיד הייתה בדברי נחמה על הגאולה. עד כדי כך שכשהיו אומרים בבית הכנסת את ההבדלה, ראשון לציון הנה נא מירושלים מסרת תן, אומר, היו הרבה מהעם פותחים ומסתכלים בדלת לראות אם אליהו הנביא בא לבשר להם את הגאולה. נחמו נחמו עמי אומר אלוהיכם. רבותינו המקובלים אומרים שנחמו נחמו גימטרי יצחק, ובזכות יצחק באה הגאולה, כמו שהגמרא מביאה במסכת שבת, דף פ"ט עמוד ב', איך שהוא מסנגר על עם ישראל. ככה פה הרב חידה, כולם באו, עשו פה מטעמים, אל נחמו נחמו עמי. אבל לכאורה הפסוק הזה אומר דורשני, אי אפשר לסיים בלי להגיד איזה קושיה יפה. הפסוק הזה אומר דורשני, מה אתה אומר, נחמו נחמו עמי אומר אלוהיכם, דברו, על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקח מיד אדוני כפליים בכל חטותיה. כל ההפטרה, כל הניגון שלה, בין הניגון הבבלי לבין הניגון החלבי, הניגון הירושלמי או המרוקאי או הפרסי או התימני, או כל ניגון שתרצו, אני מכיר גם האשכנזי, אני מכיר הרבה, אני מכיר כמעט את כל המנגינות שאמרתי לכם, אני מכיר. אני מכיר מרוקאי, אני מכיר גם בתימני, אני גם יודע לקרוא. מכיר הרבה. בקיצור, את הטריפולטאי עוד אני באמצע ללמוד. אז נחמו נחמו, עמי אומר לכם, כל המנגינות, אם תקרא אותם באמת, בהבנה של הפסוק עם הניגון, אתה תתרגש עד מעות בפועל, וכשתגיע לברכות ותאמר, רחם על ציון כי היוות חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ואחר כך המילים, וואה איזה מילים, שמחנו השם אלוהינו באליהו הנביא עבדך. אני לא יודע, תמיד שאנשים עולים להפטרה, לא יודע למה בקושי אתה שומע את הברכות שלהם של ההפטרה. תראו איזה ברכות. שמחנו השם אלוקנו באליהו הנביא, באליהו הנביא, באליהו הנביא עבדך. ובמלכות בית דוד. איזה מילים מרגשות, אתה קורא אותם בימות החול, אתה מתרגש בשבת מה מול הספר התורה, איזה מרגש זה. אני עוצר את עצמי, אבל הזוהר פה יש קושיה עצומה על הפסוק. מה יש סל כדעתך, יש הווה מנה, שמתם לב לפסוק? כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה. מה יש על כד עתך שחס ושלום הקדוש ברוך הוא ייתן כפליים עונש, כפליים? ועוד, מה זה נחמה של לקו בכפליים? איזה נחמה זו? דברו עליהם ירושלים יקראו לה, כי מלאה צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה. מה זה נחמה? כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה. בשלמה, כי מלאה צבאה. מה זה מלאה צבאה? הזמן של הגלות הסתיים, זה הפירוש, כי מלאה צבאה. צבאה.
הסתיים הגלות, כבר היא הושלמה, לכן זה שם מפיק דגש. כי מלאה צבעה, הושלם הגלות, כבר אתה לא צריך לסבול עוד, כמו שהזוהר כותב, גם בפרשת שמות דף י' ז', גם בזוהר הקדוש פרשת ואת חנן דף ר' ע', על הפסוק נתנני שוממה כל היום דבה. דבה, הוד, האלף החמישי, בו גלות, אלף השישי, כל רגע זה תלוי בנו. על זה היה דווה ליבנו, דווה על זה שבית המקדש ואנחנו חורבן שלם של האלף החמישי, אבל באלף השישי, זה זוהר מפורש, זה מזעזע. באלף השישי, ואנחנו כבר לקראת, איך אומר רבי יהודה פתיא בקינה שלו, שאנחנו אומרים אותה עכשיו בימים האלה, בתיקון חצות, לא אומרים תיקון רחל, בשנת השמיטה, אז אנחנו משתדלים לומר אותה. זכות רחל. מכירים את זה? מה כתוב שם לקראת הסוף? והאלף השני, כך הוא כותב, כאילו, יש את האלף אחד, כבר עבר מהגלות. האלף השני אומר, נטל הערוב, כבר אנחנו כבר בשקיעה. שאת הכוכבים עוד מעט. ועדיין אנחנו בתוך הגלות, איך לא ניגלנו? זה הפירוש כי מלאה צבעה. מה זה כי נרצה עוונה? כי נרצה עוונה, פירושו של דבר, שהגלות עצמה, היא חיפרה לנו את כל השאה, השלימה לנו את השאה של העוונות. באה הגלות וחיפרה, כמו שהגמרא אומרת למשל, בברכות נ"ו עמוד א', בסנהדרין ל"ז עמוד ב', אמר מור, גלות מחפרת עוון, כל הגלות. אבל מה הדבר השלישי? כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה. מה, זה נחמה? זה שהקדוש ברוך הוא, חס ושלום, יש לו אב האמינה להעניש אותנו כפליים? לא מובן. יש בזה כמה ביאורים, ביאורים שלי, ביאורים של האחרים. אגיד לכם פירוש שמצא חן מאוד בעיניי, פירושו של הגאון רב שלמה קלוגר עליו השלום. רב שלמה קלוגר זכה, לא קם כמו, לכתוב 375 ספרים, כמו השם שלו, שלמה. ועד היום, כולל השבוע האחרון, יוצא ספרים ממנו בכתב יד, והספרים שלו על התורה, זה לא חיבור שתיים, חמישה חומשי תורה, חמישה חלקים, עשרה. זה כבר שלוש מדפים. כל פרשה, זה ספר כזה, יש גם ספרים כאלה אהבים. אני, יש לי את רובם, עדיין אין לי את כולם. השבוע האחרון יצא רק על פרשת כי תצא, מכתב יד, במשך 50 שנה, כל שנה הוא כתב פירושים על הפרשה. מבהיל, וזה מלבד החיבורים שלו על כל השס, והשוטים שלו, אלף לך שלמה, וטוב טעם בדעת. גאון הגאונים, ענק. הספר שלו מנידה, מה זה עבודה ברורה על עבודה זרה, מסכת נידה, גאון הגאונים. יום אחד נספר לכם עליו בלי נדר, יש הרבה סיפורים עליו. והוא רב שלמה קלוגר עליו השלום, ראיתי את זה השבוע בספרו חוכמת התורה, הוא אומר כל כך איזה מתוק ומעודד ומחזק מה שהוא אומר. אומר רב שלמה קלוגר עליו השלום, אנחנו יודעים את פירושו של הגאון מווילנה בפרקי אבות, עקביה בן מעללה אומר יסתכל בשלושה דברים ויתה בלדע עבירה, דם הלמעלה ממך, נכון? דם העין בתה, ולאן אתה הולך? לפני מעתה עתיד ייתן דין וחשבון. שואל הגאון מווילנה, מה זה לפני מעתה תתן דין וחשבון? מה זה דין? מה זה חשבון? אומר הגר"א, וכך הביא המרן החידה עליו השלום, דין על עצם מעשה העבירה. חשבון על הזמן שבו עשית את העבירה, יכלת לעשות מצווה, נמנעת מלעשות מצווה, ללמוד תורה, לעבוד השם. אומר רב שלמה קלוגר עליו השלום, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, למה יש לי אבא אמינה לקחת מכם כפליים אחד, כנגד החטא שעשיתם, שתיים, כנגד המצווה שביטלתם בזמן שעשיתם את העבירה. ושמה, עליו השלום, הוא אין זמן עכשיו, אבל שמה הרב מעריך בעוד עמוד שתיים לבאר, את ההבדל התהומי בין ישראל לאומות העולם, את ההבדל העצום בין מצוות עשה לבין לא תעשה, שכשאדם עובר עליו, אם הוא עבר בשוגג, הוא בא לבית הדין, מה נותנים לו? 40 יקנו, נותנים לו טל מלכויות, נגמר. וכשהוא מבטל מצוות עשה, אומרת הגמרא בכתובות ביבב, כופין אותו עד שתצא נפשו. שואל רב שלמה קלוגר, אני לא מבין. אדם עובר עליו, מה יותר כבר? חמור, לכאורה עליו יותר חמור מעשה.
עליו שהוא עבר, אתה נותן לו מלכות ופתרת אותו לבית. ואילו הוא שעובר על עשה, מכין אותו עד שתצא נפשו. אומר פירושו של דבר, שאת החשבון למה לא עשית מצווה, בורא עולם רוצה שאנחנו נעשה מצוות בקום ועשה. זה הפירוש, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה. אני הסברתי משהו דומה, מעודד אבל. איך בכלל אפשר לקבל תנחומין? אנחנו אומרים תנחומין, תנחומין. הזוהר הקדוש כותב בפרשת פיקודי בדף רשמם, דומה לזה בפנחס רש חף א', שהבית הראשון והבית השני זה רק נחרב להסביע את עינו של אותו רשע. הבית ההוא באמת קיים. הראיה, קראנו במגילתך, תבעו בארץ שעריה, תבעו בארץ שעריה. אז בית המקדש הוא חי, הוא לא נחרב, הוא טבע בארץ, נמצא בקרקעית. אז מה הפירוש שאנחנו אומרים מקבלים תנחומין? מה כתוב אצל יעקב אבינו, שהוא קיבל תנחומין על יוסף או לא? לא, למה הוא לא קיבל תנחומין, אומר המדרש? כי הוא ידע שהוא חי. אז אם כך, מה אתה אומר לי, אחרי תלתת פורענותה, שבעה דנחמת על החורבן. אבל לפי הזוהר באמת לא היה חורבן, נכון? וגם אתה מקבל תנחומין על דבר שאין לו תקווה. דבר שיש לו תקווה, לא שייך פה תנחומין, נכון? הנה הוא הילד, הוא מחפשים אותו מסכן, 120 יום, לא יודע כמה. ההורים לא התנחמו. כמה אתה בא, אומר להם, דבר איתם, דבר על אימא. אין, הם לא יודעים מה, הם לא יודעים מה יהיה. אז אני אמרתי כך, החתם סופר כותב על דברי הגמרא בתענית דפלמד, באבט רסמך, זוהר בשלח נוני עמוד ב', המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, כותב הבית אלוהים המביט אומר בשער התפילה, בפרק י' ז', זוכה ורואה בשמחתה שכבר עכשיו בגלות זוכה שמתקיים בו מקצת הבטחת הנחמות של הגאולה. כמו שיש שבת מעין עולם הבא, ישנם אנשים שכבר בעולם הזה זוכים לקבל בחינה ממשהו מלעתיד לבוא. הרי היה הגמרא בסבכים י"ט עמוד א', על הונא בר נתן, שהגמרא מספרת שהוא זכה שהתקיים בו והיו מלאכים ומנייך. כך אומר המביט. אז אומר החתם סופר, זוכה ורואה בשמחתה, עכשיו זוכה, עכשיו. לפי זה אמרנו, אם כך, עד רבה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה. עד רבה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, זה שאני עכשיו באתי ונתתי לכם עונש כפול, אז זה הפוך, מראה לכם שאני אוהב אתכם, כי את אשר יאהב השם יוכיח, וזה שלקחתי לכם זה על החשבון שאתם לא תחתאו עוד בגלות, כי אם תחתאו, אז כבר אתם שילמתם בפיראון. נמצא שגם המילים האלה, כי הנקחה מיד השם כפליים בכל חטותיה, הרי זה דברי נחמה, ובכוח מה אנחנו מקבלים נחמה? על זה שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת לנו את כל זה בקרוב. יראו עינינו, וישמח ליבנו, שקדוש ברוך הוא ירתן לנו שפע, בסיעת הדשמה, איך אמרנו? כי נרצה עבונה. אז נגיד לכם על זה פרפרת קטנה שהתחדש לי על זה גם. רבנו יוסף חיים עושה חשבון, שמי יוד א' בתשרי זה מתחיל שנה חדשה, נכון? כי כיפור זה עדיין מחפר על השנה שעברה. מי יוד א' בתשרי, עד תשעה באב, בשנה שיש בה 355 יום שנה, כמניין שנה, יוצא יום תשעה באב, היום ה-295. כמניין צרה, בר מינן. יענך השם, ביום צרה. מה זה יום צרה, אומר רבנו יוסף חיים? ותשעה באב, כך הוא כותב בספרו ידי חיים. אז אני אמרתי, תהפוך את אותיות צרה, יוצא רצה, נכון? ונון, אנחנו יודעים למה אין באשרה. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, ברכות דף דלת עמוד ב'. אז נון רומז למפלתם של שונאי ישראל. וצרה זה רומז לתשעה באב, שאנחנו הופכים אותו לרצה, כי זה יום של קרבה, יום של גאולה, יום של לידת משיח. אז אומר הנביא, כי מלאה צבעה שהסתיים הגלות החשבון, כי נרצה עוונה. מה זה נרצה? נון של מפלתן, כבר קיבלנו אותה. ומה נשאר? רצה, רצה, זה יום תשעה באב. כי נרצה עוונה, כבר היה תשעה באב, כבר חיפרנו, נולד משיח, נולד הכל, אז מה? וכי לקעם יד השם כפלא בכל אחת אותה. אז מה נשאר? רק שמשיח יתגלה בקרוב, שמזכה אותנו.
שנזכה שהנבואות האלה, יש כאן עוד הרבה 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 דברים נפלאים, ברוך השם מה שהספקנו, השתבח שמו, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת, שהדברי הנחמה האלה יחדרו לליבנו, שנשאב כוח מההפטרה הזו של נחמו נחמו עמי, וכל השבעה דנחמתה, להכין את עצמנו ואת ליבנו לימים הקדושים, הימים הנוראים, פתחי לי אחותי רעייתי, זה כבר הימים אני לדודי ודודי לי, שכבר אנחנו מריחים אותם, לא רק החזנים, כולנו כבר מריחים, מריחים בעוד 18 יום, אחינו אשכנזים יתקעו בשופר, אנחנו נגיד את הסליחות, השמורות, נזכה בקרוב כולנו בעזרת השם לעורר ולהתעורר, ולתשובה שלמה הוא בא לציון גואל, בקרוב ובנחת וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה מקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך רבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. שני ספרים היה. איזה ספר עוד הבאתי? רק זה? רק זה? לא. רק זה היה פה? לא. אז רק זה. אז רק זה, רק זה. קח לי זה. המנחמון, אחינו האמריקאים יש להם על זה ניגון. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, דברו, השם ישמור אתכם, דברו, דברו.